הכירו את אלון מאיר, בעבר צלם טבע וסופר, והיום מורה לשלח בנשר ומחובר לחינוך. בואו גם אתם להשפיע בחינוך, להוביל את דור העתיד שלנו ולענות מתנאי שכר משופרים, הכשרה יהודית לאקדמיים, ליווי אישי והעסקה גמישה. גם אני בחרתי להשפיע בחינוך. מתחברים לחינוך, משפיעים בחינוך. חפשו שער להוראה ברשת או חייגו כוכבית 6552.